היי בנות, בוקר טוב, אז השעה עכשיו 12:01 בבוקר. היום יום שישי ה-11 לדצמבר, או 12 לדצמבר. איזה תאריך היום? 11 דצמבר. היום אני נוסעת לחופשה בצפון, אז זה מאוד מאוד מגניב. כן, אז אני סידרתי כבר הכל עכשיו בעיקרון. אני כבר לבושה, שמתי הכל בתיק שלי. אני עכשיו עושה את האינטרו כי עוד מעט אנחנו נוסעים. אני אצלם גם כל מיני דברים מהגופרו, כך שזה יהיה מגניב כזה גם במים וגם פשוט שזה כזה יהיה, בגלל שהגופרו מצלם מעוגל כזה, הוא מצלם 360 מעלות, אז אני אכניס כמה תיאומים משם כדי שזה יהיה יותר מעניין. וזהו, אז נתראה בדרך. ביי. היי בנות, אז הגענו. אז אנחנו הגענו, אנחנו בחדר שלנו כרגע, שמות היי מאמה. שם בחוץ יש לנו ג'קוזי, כן זה בחוץ. אז יש לנו ג'קוזי, אז אנחנו עכשיו הולכות להחליף בגד ים, ואני מצטערת להכין ראשונות לג'קוזי, ואז נכין אוכל, וזה הרגע שיחקנו מתקות. הגענו לפני איזה שעה, כאילו נראה לי, כן. וזהו, עכשיו אני הולכת להחליף בגד ים, וזהו, נתראה. בוקר טוב בנות! אז אני מצטערת עכשיו, רבנו על מי התחלת עוד לפני, ואני התחלתי ראשונה, כי אני מהירה. יופי. אז היום בבוקר, פעם שעברה שראיתם אותי, זה היה שרק הגענו, ובאותו ערב אנחנו גם נכנסנו לג'קוזי, וגם ראינו סרט בדיסני, יש כל יום שישי, היה 16 משאלות, אם אתם מכירים את הסרט, זה סרט מעניין. קיצר, עכשיו אנחנו נוסעים לחולה, חולה נכון? לא חולה, חולה, איפה שיש ציפורים, ואנחנו ניסע לשם, אז זה מה שאנחנו נעשה היום. ואז נחזור ונשוב בג'קוזי ונראה סרט אחר שבעצם אנחנו תכננו לראות היום. אני אראה לכם אחר כך היום גם נראה לי איך הבית הזה נראה. זהו, זה ממש נחמד פה כזה. נמצא קצת על הרעש של הג'קוזי, אבל כן, היום יום שבת אם לא אמרתי לכם. וזהו, אז נתראה בחולה. היי בנות, אז עכשיו אנחנו בחולה. שם יש ציפורים, ואני מסבנה פה מאחורה במכונית גולף. אנחנו מצלמות וזה, וגם בגופרו גם צילמנו כמה דברים, אז זה ממש מגניב, וזהו, עוד מעט גם אנחנו ננהג קצת. היי בנות, אז עכשיו חזרנו, וואו, ממש חשוב פה. אז עכשיו חזרנו בעצם מחולה. הראיתי לכם קצת שם, גם נהגתי וזה היה ממש ממש כיף. גם לראות את הציפורים, כי באיזשהו שלב כמעט לפני שנסענו, אז הם כולם עפו בגלל שנתנו להם אוכל, נראה לי, כן. אז זהו, עכשיו אנחנו נלך לשחק פינג פונג, וסתם להיות, יש שם, יש, אתם לא רואות, אבל שם יש כזה רשת, יש ארסל, וואו, ארסל, ארסל, טוב, אז שם, ואז נאכל ארוחת צהריים, ואז שוב פעם נלך לג'קוזי, נראה סרט, אנחנו נראות כוח המשיכה, גרביטציה, גרביטי, אז אם אתם מכירות את הסרט הזה, אז תנו סרטון זה לייק, וכן, אני לא ראיתי את הסרט הזה, אבל אני ממש רציתי לראות אותו, אז היום בערב נראה אותו. ואז מחר אנחנו נוסעים בעצם, אנחנו נהיה פה רק 3 ימים בעצם, וניסע לקנדה צנטר, וזהו, ואז נחזור הביתה. אז כן, רציתי לראות לכם גם איך הבית נראה, אני עוד מעט אראה לכם, אבל כן, גם קניתי בדלתא מכנס כזה טרנינג, כי יש רק או ג'ינס או טייץ,
שיש, כי אנחנו בצפון אז קר יותר, אז צריך בעצם טרנינג שזה הכי מושלם כאילו ונוח, וגם שיהיה לי בבית כאילו מה ללבוש, אז באמת קניתי, זה בצבע בורדו כזה, לא נראה לי שאני אראה את זה בהול או משהו, כי זה כאילו לא משהו ממש מיוחד, זה כל טרנינג. וזהו, אז תראה אחר כך. בוקר טוב בנות, אז היום זה יום ראשון, היום נראה לי ה-13 דצמבר, עכשיו זה היום בעצם, אז עכשיו זה בעצם היום האחרון שלנו פה, אני פה בחוץ, זה הבית שלנו, פה ג'קוזי, וזה בסוף לא הראיתי לכם איך החדר נראה, אבל לא נורא, כאילו זה כולה 2 חדרים, מטבח וחדר שירותים, וכאילו הקטע הכי מגניב זה הג'קוזי שאתם עכשיו רואות, וכאילו החצר, אז כן. עכשיו אנחנו נוסעים לקנדה צנטר, שזה יותר בצפון ממה שאנחנו עכשיו. אם אתם יודעות מה זה קנדה צנטר, אז זה בעצם מקום ענקי של החלקה על הקרח בעצם, ממש גדול, ויש שם גם בריכות וג'קוזי, אז אנחנו נלך לחלקה על הקרח ואז נלך לג'קוזי והבריכה, ואז ניסע הביתה כבר. אז כן, השעה 10, כאילו 10:50, בעצם אנחנו צריכים לצאת מפה כבר, כי צריך לחטט את החדר. וכן, ואז אנחנו נהיה שם כל היום בקנדה צנטר. אני שוב לבושה בתום דברים כאילו, אז אין ממש מה להראות. זהו, רציתי לעשות לכם פשוט את הפתיח, בגלל שהייתי כאילו, טוב נו, יש לי קצת זמן, אז אני אעשה לכם את הפתיח במקום שאני אתחיל ישר בקנדה צנטר ולא תבינו כאילו מה וזה. אז כן, וזהו, אז נתראה בקנדה צנטר. אז באנו כבר הביתה ממש לפני, כאילו, ב7, עכשיו 7:20, אז כן. אז מקווה שנהנתם להיות איתי בעצם בצפון 3 ימים. אז כן, מקווה שנהנתם, וזהו. אגב, היי לרון אל, וזהו, אז תראה בוולוג הבא, ביי!